המשפט הזה, מסמך חדש, וכרגע הגופן העברי שלי הוא אריאל. אני רוצה לשנות אותו לאהרוני. בבקשה, יש שינוי מסוים. רואים? זה יותר מודגש, יותר קטן, וזה פחות. עכשיו הבנתם מה זה גופן. עכשיו יש גם גודל של גופן. שימו לב, זה גודל הגופן, אמרנו שזה סוג הגופן, זה גודל הגופן. בואו נניח שאנחנו רוצים גודל של 72, ראיתם? אנחנו גם לא צריכים לבחור למעשה, אנחנו יכולים פשוט להעביר את הסמן מעל המספרים, ואנחנו נראה שיש לנו כאן למעשה סדרה של מספרים של גדלים. אז בואו נניח אני רוצה פונט של 72, לוחץ, מאשר, שימו לב 72. אם אני לוחץ פה, שימו לב שהפונט השתנה לי. אני לוחץ פה, שימו לב הפונט חזר ל-11. אם אנחנו רוצים מספר יותר מ-72, אנחנו פשוט לוחצים על מסמנים את זה, מדגישים את זה, את המספר, ולוחצים. עדיף לעשות את זה בשיפט ולחצן, שמאלי או ימיני, במקלדת. רוצים מספר, גודל מסוים של פונט, רוצים 100, אז זה יהיה 100, רוצים 72, זה יהיה 72. מה שאנחנו נרצה, אנחנו נעשה פה. אז עכשיו בואו נשים לב מה הדברים הבאים שיש לנו כאן. יש לנו הגדל גופן, אנחנו יכולים להגדיל את הגודל של הגופן, שמים לב, את המספרים פה רצים, להקטין אותו. יש לנו אפשרות פה גם לנקות עיצוב, לנקות אותו, זאת אומרת את כל הגודל, אם לחצנו על עיצוב מסוים, צבע וכדומה. מה יש לנו כאן עוד? יש לנו B שזה בולדר, להדגיש, שימו לב, כעת המסמך לא מודגש, המשפט, כעת הוא מודגש. יש לנו אפשרות ליצור הטיה מסוימת, אתם רואים? יש הטיה, אם לחצתי, זה הטיה, לא לחצתי, אין הטיה. קו תחתון, ביטול קו תחתון על ידי חיצה פעם נוספת. יש לנו אפשרות ליצירת קו חוצה, זה טוב בעיקר ליצירת מסמך שאומר למשל לעסקים לדוגמה, מחיר קודם 512 שקל, אז לוחצים על 512 והמחיר העכשווי, קו חוצה. יש לנו אפשרות פה קו תחתי, יש לנו אפשרות פה לכתב עילי, יש לנו כל מיני אפשרויות פה, הנה אותיות קטנות, אותיות גדולות, היפוך אותיות, יש לנו עוד הרבה אותיות, צבע סימון טקסט, יכולים לצבוע את הטקסט, את הרקע שלו, אתם שמים לב, יכולים לצבוע את הפונט עצמו, את הטקסט עצמו, אוקיי, בבקשה, אז פה סיימנו את הגופן, עכשיו אנחנו עוברים לפסקה. בפסקה יש לנו כמה אלמנטים ואלמנטים שונים. ראשית כל, בואו נסביר את האלמנטים. למשל, אנחנו מעוניינים באלמנט של תבליטים. ראיתם מה נוצר לנו? אנחנו רושמים תבליט מספר 1, לוחצים Enter, תבליט מספר 2, לוחצים Enter, ולאט לאט מתווסף לנו תבליטים. עכשיו, במידה אנחנו לא מעוניינים בתבליט העיגול, אנחנו יכולים ללחוץ על החץ. יש לנו מספר ומספר אפשרויות תבליטים, למשל V, X, ללא בכלל, עיגול, עיגול ריק, חלול, ריבוע וכדומה. למשל, אנחנו רוצים ליצור עיגול או V, למשל V, ולחצנו V, תבליט 3, רואים וכדומה, לחצתי Enter, תבליט 4 וכדומה. שימו לב שמעבר לתבליטים יש גם מספרים. אז אם אנחנו רוצים ליצור מספרים, אנחנו לוחצים על המספרים, ומספר ראשון, מספר שני, Enter וכדומה. שימו לב שלא בהכרח רק מספרים, יש גם, אם לוחצים על החץ הקטן הזה, אם אתם רואים, יש פה עוד הרבה אפשרויות. גם מספרים, א', ב', ג', A, B, C ועוד. מה זה אלמנט הזה? רשימה מדורגת, יש לנו אפשרות לדירוג מסוים פה, גם אותו דבר.
יש לנו אפשרות פה להקטין כניסה, כמו למשל, אם אנחנו לוחצים על זה, להקטין כניסה, רואים? או להגדיל כניסה, יש לנו עוד אפשרות להגדלה, ככה אפשר לשחק עם זה. כיוון טקסט מימין לשמאל, יש לנו כיוון טקסט משמאל לימין, איזה צד אנחנו רוצים, מימין לשמאל, זה במצב אנגלית, אפשר בעברית, זה עברית. ניתן להציג את כל סימוני הפסקה על מנת שנדע על מה אנחנו עובדים, סיומות פסקה. הצגת הטקסט, אופן הצגת הטקסט, ראשית כל, פה זה מוצג מימין לשמאל. מיישר אותו לטקסט מימין לשמאל. פה זה לאמצע, לשמאל, למרכז ועוד. יש פה מרווח בין השורות, איזה גודל של מרווח, שימו לב. עכשיו זה 1.25, אם אני רוצה 3, הרווח יהיה עצום בהרבה יותר, נחזיר את זה לחזרה. יש לנו פה אפשרות ליצור הצללה מסוימת, נלחץ על החץ הקטן, ושימו לב איזה הצללות יש לו, ניתן לשחק עם זה קצת, ולראות איזה הצללה אנחנו מעוניינים בה. ניתן ליצור גבול תחתון, גבול עליון, גבול שמאלי, למשל גבול תחתון, זה יהיה כזה, וכן הלאה, ללא גבול, וכן הלאה. באלמנט הבא, סגנונות, ניתן פשוט ליצור סגנונות, שימו לב, ממש תבניות מוכנות מראש שמייקרוסופט אופיס, וורד, נתנו לנו יכולות בהם, במקום להתחיל ליצור תבנית מוכנה, פשוט תבניות מוכנות, קל, שימושי, נוח, פשוט פנטסטי. שינוי סגנונות יש, ניתן לשנות את ערכת סגנונות, לאיזה ערכה, לוורד 2003, 2007, אלגנטי, מסורתי, ועוד. ניתן לשמור סגנונות של צבעים מסוימים, ניתן גם אפילו ליצירת צבעי ערכת נושא חדשים שאנחנו בוחרים מראש, גופנים שונים ועוד. ניתן לחפש כמו כן טקסט בתוך המסמך עצמו על ידי חיפוש, לחיצה על המשולש הקטן פה וחיפוש, ופשוט מחפשים. החלפה, ניתן להחליף טקסט במסמך בטקסט אחר, בחר, אפשר לבחור דברים. וזהו בעיקר הטאב הראשון של בית ולחצן אופיס. אני מקווה שנהנתם. אני הייתי ברק מברק שירותי מחשוב. במדריכים הבאים אני אמשיך לעבור ולהדריך אתכם בנאמנות, אז תחכו. להתראות ויום טוב.